נו, כמה עיניים יש לך, גנצו, לרן? כמה עיניים יש לך, בבי? רן, כמה עיניים יש לך? כמה עיניים? שואלים אותך, הנה ארתום, ארתום שומע. כמה עיניים יש? כמה ידיים יש לך, בבי? שתיים. ורגליים כמה? שתיים. אוזניים כמה? כמה אוזניים יש לך? שתיים. ועיניים כמה? שתיים. ראש כמה? שרות. כמה ראש? שר. כמה ראש יש לך, בבי? פינגו שואלת כמה ראש יש לך? פינגוין שואל כמה ראש יש לך, בבי? כמה צ'וצ'ו יש לך, דדה? נגידי לו פינג. לא, יש לי צ'וצ'ו אחד. ואני אוכל את הצ'וצ'ו. אל תאכלי. לא? אל תאכלי, מה אני לא אוכל? אמי צ'וצ'ו זכה פרצה מדצי צ'וצ'ו אני דחון. כמה צ'וצ'ו יש לך? קרקמל שלי.